אנחנו במרכז קרפנטרה הולכים להיכנס לתוך בית כנסת העתיק שישנו כאן. הוא נמצא בתוך, במרכז העיר העתיקה, בתוך שוק, שאחוז גדול מאוד של האנשים הם ערבים. הבית כנסת קרפנטרה זה צריך להיות הבית כנסת הכי עתיק בצרפת. הכנסת הוא במפלס הראשון. המבנה או כל הדקורציה היא imitation, היא למעשה עץ חיקוי של ועשוי מעץ. רק העמודים של הספר תורה הם מאבן. משיש שחור. Well, in the synagogue is Brit Mila. Oh, uh-huh. Yes. In Shlut, this זה כיסא שלי אהוב בדגם הזה. Because we became, but not in 20 years. Yeah. מנורה מהחנוכיה מהמאה ה-17. ישנה בריכת מים שאנשים היו נכנסים מהרחוב מלוכלך, היו רוחצים ידיים ורגליים. זה המקווה המקורי. אפשר לראות פה שמיים מאוד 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 נקיים. היום לא משתמשים בו בכלל. עכשיו, המים היו עלו וזה נהיה מאוד גבוה, אז הם בנו את המקווה השני. זו הירידה למקווה הראשון, וזה החדר ההלבשה שלו. Gehört vor Shabbat für die Bibel. His name is Ron. השני של הסקשן של המצות.